בוקר טוב. בוקר טוב, המנהל. מי המנהל? בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. סליחה, את לא יכולה להיכנס ככה עם המכנסיים האלה. מה זאת אומרת? את לא יכולה. צאי בבקשה. אני לא מבינה, מה הבעיה? את לא יכולה להיכנס לבית ספר ככה, זה קצר מדי. אוף, וואי. בוקר טוב. בוקר טוב המנהל. שלום, בוקר טוב לכם. בוקר טוב. לא בסדר. מה, אבל אני לא חניתי בחניה של המורים, אני לא, לא, הלבוש. מה זה המכנסיים האלה, הכפכפים האלה? מה, גם את זה אסור עכשיו? בוקר טוב. בוקר טוב. סליחה, אין לך חולצת בית ספר. יש לי בפנים, שכחתי אותה בפנים. סליחה, אתה לא יכול להיכנס. שב בבקשה שמה. אז אני שב בבקשה שמה. שבי לי. אתה לא יכול. יא אללה, בית ספר הזה. יאללה, מי בכלל רוצה להיכנס לבית ספר? מה, הם ישו את כל השכבה עכשיו? אוקיי, אז הם ישו את כל השכבה. אז מה? בוקר טוב אדוני המנהל. בוקר טוב. בוקר טוב. אוקיי, אז לא את כולם, אבל יודעת מה? יש לי רעיון.